ואפשר עוד לדקדק ולומר, על פי הסברה שסוברת שרבי עקיבא היה גלגול של יעקב אבינו, לתקן את זה שיעקב אבינו לא עצר את המחלוקת בין השבטים ושלח את יוסף למקום סכנה ולא ליווה אותו. אז אפשר לדקדק ולומר כך על פי דברי רבנו אחידה, זכרונו לברכה, שרבנו אחידה אומר כך, איך מת רבי עקיבא? לקחו את רבי עקיבא וסרקו את בשרו במסריקות של ברזל. ידוע שאין מילה מיותרת בתורה, וכל מילה יש בה רמזים ויש בה סודות תורה גדולים. מה זה ברזל? ברזל זה יוצא ראשי תיבות, בלעה, רחל, זלפה, לאה. זה הראשי תיבות של ברזל. למה סרקו אותו במסריקות של ברזל? משום שעל ידי ארבע אמהות, בלעה, זלפה, רחל ולאה, היה התיקון השלם והייחוד של עם ישראל. ועל ידי ארבע אמהות נולדו י"ב שבטים שבטי העדות לישראל. ויעקב אבינו לא עמד בתוקף להפריד את המחלוקת ולקרר את המחלוקת ביניהם. ויעקב אבינו עמד בצד, רק ויעקב שמר את הדבר. ועל ידי ההתנהגות הזאת, ועל ידי זה שהוא שלח את יוסף לראות את שלום אחיו בצון, הוא גרם שיוסף ייפול לידם ויקחו אותו ויזרקו אותו לבור. אז היה כתרוג על יעקב אבינו. יעקב אבינו היה צריך לחזור בגלגול, לתקן את האחדות חזרה של עם ישראל, לתקן את האחדות חזרה של י"ב שבטים. לכן, רבי עקיבא הגלגול שלו, הוציאו אותו להריגה. ואיך הוציאו אותו להריגה? מתי שהוא היה אומר שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. מי תיקן שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד? רבי עקיבא, מי תיקן את זה? יעקב אבינו, בשעה שמת, ברגעים האחרונים שיעקב אבינו נפטר, יעקב אבינו קרא לבניו ואמר להם, שמה יש בלבכם משהו על הקדוש ברוך הוא? אמרו לו, שמה לך יש בלבך? ואז עמדו ואמרו, שמה ישראל? תשמע ישראל יעקב, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. כמו שבלבך אין אחד, כך בלבנו אין אחד, יחיד ומיוחד, רק הקדוש ברוך הוא. ואם כך, יעקב אבינו גרם שיהיה פירוד בין האימהות, הילדים של האימהות, שזה בלעה, זלפה, רחל ולאה. הוא גרם את הפירוד הזה. לכן הוא נהנה שהגלגול שלו, רבי עקיבא, ישרקו את בשרו במסריקות של ברזל, שזה בלעה, לאה, זלפה ורחל. שזה ברזל לתקן. ולכן גם נשמתו של רבי עקיבא יצא באחד. מה זה אחד? א', זה יעקב, שהוא היה אחד יחיד ומיוחד. ח' זה שמונה ילדים מהאימהות מרחל ומלאה, וד' זה ארבע הבנים של השפחות של בלעה וזלפה. אז ככה באחד לתקן את י"ב שבטים חזרה, א' יעקב, שהיה אחד יחיד ומיוחד, ח' זה שמונה ילדים של רחל ולאה, וד' זה ארבע ילדים של השפחות של בלעה וזלפה. וככה רבי עקיבא על ידי שמת במיטה משונה וסרקו את בשרו עם הסרקות של ברזל, הוא תיקן את הייחוד שיעקב אבינו הפריד בין השבטים ולא עמד לעשות את השלום, ושלח את יוסף, הוא תיקן את הייחוד בשמה ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד, ובאחד תיקן את התיקון השלם, ובאחד יצא נשמתו של רבי עקיבא והחזיר את התיקון למה שיעקב לא עשה שלום ואחווה בין האחים ובין השבטים.